מחליפים ביתיות, מה קרה? מתחילים, ליגת ווינרסל, הפועל גלבוע גליל, הפועל שובל חיפה, מחזור שביעי לאחת מהן, זה משחק שביעי, לשנייה זה משחק שישי. גיל בני. להפועל חיפה חסר משחק עם מכבי תל אביב להתחלה בגלל. אז גלבוע גליל בלבן, עם מור עכשיו, אל אמין, עם עיבוד, אז אל אמין הוא הסקורר המוביל של הקבוצה, עם 18.6 נקודות למשחק, 37% מהשלוש. זווית מסירה לא טובה, כדי להכניס את הכדור פנימה, אבל אנחנו כבר רואים את האלמנטים, גיל בני ואל אמין, לוחצים. מה שדיברת, בדיוק מה שאמרת. חייבים, הם חייבים בבית, מזנקים על הרצפה לוטן אמסלם. יפה לראות את כל הקרב הזה, וזה לוטן אמסלם, הוא מביא את האנרגיות האלו, אפילו שיש פה כדור אאוט. רוצה לראות את ההשתתפויות האלה. קמרון יאנג שם נלחץ, ואז מתחיל הבלגן. בכל מקרה כדור של הפועל חיפה. שני המאמנים אחרי התפוסות האלו דיברו על זה שהם צריכים שינויים בסגל, אז שוב אנחנו רואים את גנט, מספר 23 בתחתית המסך. אנחנו תכף ניגע הנה רואים הכדור רגע, והחטא בשלושה הראשונים. אנחנו תכף ניגע במהות השינויים, כי בהפועל חיפה, מעבר למצב הביטחוני, שכבר ג'יילן ג'ונסון עזב, או לנצברג שבא כאילו כבנקר, לא נמצא פה, מהות העסק הוא אחר מאשר גלבוע גליל, שזו קומדיה של טעויות, ולא בפעם הראשונה, אנחנו ניגע בזה. גם בעונת הירידה, הם חזרו בנס לליגה, אבל בואו נתרכז במשחק. השלשה הראשונה של אל אמין. בוינטון. פינקני מסדר חסימה ליאנג. ועיבוד נוסף שלהם. זה הקצב, זה מה שגלבוע צריכה. פה בבית. היה יפה לראות את גור לוי מהר, מוציא לו לאל אמין את הכדור. נגד קבוצה שיש לה בעיה של יצירה, יש לה בעיה של חדירה, יש לה בעיות בקו האחורי. תראה את בוינטון כמה מוסס וגיל בני. וורקמן שם מוציא פאול מגור לוי. פאול מיותר מבחינת גור לוי, זה מישהו שלא מסוכן לקליעה. ווילי וורקמן, אנחנו מכירים אותו כבר שנים בליגה, בפוזיציות שונות, מקבוצות צמרת לליגה שנייה. הגיע לגליל עליון בזמנו, בליגה השנייה, ואז עבר להפועל תל אביב, אבל אני חושב שאת השם, העונות הטובות שלו היו דווקא במכבי חיפה. כן. נכון שהם ירדו ועלו איתו, והוא הפך להיות קפטן, ואז ג'ף רוזן ויתר לו, הוא הלך לחולון לאיזו עונת שיא, שמנפה אותו ללכת אפילו להפועל ירושלים. איכשהו דברים לא הסתדרו, אני לא יודע למה, ואז הוא עשה אפילו ליגה שנייה ברעננה בשנה שעברה. הוא בא כמישהו מנוסה מאוד להפועל חיפה שאמור לייצב את העסק. טנק אדיר עכשיו עם פאול. בן מור היה כבר בבאר שבע. המון מאמני ליגה גם אז שהוא הגיע לבאר שבע אמרו לי, תשמע, הוא החתמה מצוינת לליגה הישראלית, הוא 4.5, קצת גב לסל, קצת פנים לסל, עושה קצת מהכל. יש לי איזו תחושה שהוא לא לוקח על עצמו מספיק, שרוצים לראות ממנו יותר, שאולי השילוב שלו עם הסנטר ההולנדי פחות טוב, הוא צריך לידו עוד איזה פאוור פורוורד מובילי. בן 29, 2.03, מחטיא את העונשין, אבל דנק יפה כבר יש לו. הפועל חיפה מחפשת נקודות ראשונות, אנחנו כבר 2.5 דקות במשחק. פינקני עכשיו מול הגנה טובה של אמסלם, ובוינטון מעלה אותם לבוא. קליעה. אין לו, הוא גם שידרתי אותו בשני משחקים, הוא סוחב את הרגל, החדירה שלו מוגבלת, מסתמך המון על הקליעה. אל אמין, שאנחנו מדברים עליו, ואתם שמשדרים, הבן של חליד כמובן, יוקון, וכמובן גם, מה זה רמת גן, זה הפוך, זה מכבי רמת גן, וגם יוקון. נזכיר את יוקון, בדיוק. אז כשאתה מסתכל, כשאתה רואה את הזום על הפנים, אתה רואה יש דמיון.
כשאתה עושה זום על כל הגוף, אתה רואה שאבא אכל לו את כל האוכל. בדיוק, מבנה גוף אחר, לגמרי. משחק בשנה שעברה בלטביה, אני מעריך שצריך להיות פה גרפית קדמות, אני מעריך. הכדורסל שלנו קצת שונה מהכדורסל שמשחקים בלטביה. אני מעריך שעם סבלנות, מעבר לתפוקה הזאת, אני מדבר על תפוקה ברמה הקבוצתית, כי יש הבדל בין לעשות מספרים, ויש הבדל בין שאתה מוצא שחקן, ואז אומרים לך, הוא היה בקבוצה מנצחת, הוא היה בקבוצה מפסידה, הוא טוב לחדר הלבשה, כדאי לך לקחת אותו, יש לו אפסייד, הוא מתאמן טוב, ה-work ethic שלו, אז אני רוצה להאמין שהוא שם. מה שנקרא winning player, מישהו שתורם לך לנצח, יש פה נקודות נוספות. הלך מתכונן, פוסט-אפ של קרמר אונגיאן. 9-5. יש לי בעיה עם הרסטות שלו ושל בויטון. כל מי שיש לו רסטות עזב את המדינה. ספידי סמית, מוטלי, שאני לא רומז כלום, כן, אבל... כן, לא. או שילכו לספר, בדיוק. או שיבדקו אחרי החופשה אם יש להם... הקבוצות צריכות לטפל ברסטות האלה. כן, שחקן עם רסטות. נשארו 8 שניות, אתה שומע את הקריאות מהספסל. בן מור עכשיו מול פינקני. גיל בני מצליח לחדור. אהבתי, כי אני רואה את גיל בני במשחקים האחרונים. מסתמך על הזריקה מבחוץ, אני לא נכנס לענייני האחוזים. לוקח קריאות. עכשיו, אני מאוד אוהב אותו, ואני כל פעם קורא לדיאז ממלגה, מספרד, גיל בני הישראלי. והוא קיבל עכשיו פה רול, שאולי זה לא הרול שלו, אולי הוא צריך להיות בקאפ ל-4-5 דקות ברבע, ל-16, 18, 20 דקות. פתאום הוא הופך להיות המרכזי, וזה קצת לא מתחבר. כן, אז האחוזים שלא רצית לגעת בהם, הם לא טובים. נקרא לזה ככה. מהשלוש, עד עכשיו העונה. אתה יודע, סיפור האחוזים, אני יודע ש... 2 מ-15, אוקיי. יש כאלה שמתעסקים המון בסטטיסטיקות, וחורצים על פי סטטיסטיקות, ערים וגבעות. אני טוען שלפני שאתה בודק סטטיסטיקות, רגע, בוא נראה את בן מור, זה אני אוהב אצלו, פנים לסל. מה אני מתכוון? לפני שאתה בודק סטטיסטיקות... וורקמן עכשיו כל הדרך, מחטיא, אבל תיקון נהדר, פינקני שם. לפני שאתה בודק סטטיסטיקות, בחירת זריקות. כי לפעמים יש איזה 2-3 זריקות קשות שסתם מקלקלות לך את האחוזים. הנה בני עם חדירה נהדרת, אין איך שאנחנו מדברים עליו. אז יש פה 11-7, הוא ילך אל הקו. קצב מהיר, אני מסכים איתך, ארז. לך לצב, אני רואה שחקנים של 45%. פתאום, בגלל שהם מבינים שאפשר לעשות סטטיסטיקות, זורקים כל כדור, ואין מי שינקה להם את שתי זריקות, 3 זריקות שמקלקלות להם את האחוזים. תוסיף ל-30 משחקים 3 זריקות, תוריד זה 90 זריקות, פתאום האחוזים שלהם הם טובים, אז אני גם את זה... ספציפית רק לגבי גיל בני, אני אגיד שאני חושב שרוב השלשות, אתה יודע מה, אני אגיד רוב השלשות שהוא לקח העונה הם שלשות שהוא חופשי, ולכן הציפייה היא שהוא יקלע באחוזי יותר טוב. זה ההבדל בין מאמן יגיד לך, לא כל זריקה חופשית היא זריקה טובה. כן, אוקיי. עושה שכל. וורקמן עכשיו לפינקני, חצי מרחק, רחוק. פינקני זה לא פינקני, ההוא של הפועל ירושלים אז. אתה יודע מה, אני בדקתי אם זה קשור לאד פינקני מבוסטון סלטיקס, אבל התשובה היא לא. אני שאלתי גם את חיפה, אמרו לי שלא. יפה, יפה. בן מור מוציא שם פאול מיאן. את קמרון יאן הוא מאוד מוכשר. הוא סקורר. במשחקים שראיתי אותו היה קצת רדום, היה קצת נותן למשחק לעבור לידו. לפחות עכשיו אני מרגיש, אולי בגלל שזה שעת בוקר מוקדמת. צהריים. גם על זה צריך לדבר על ההתנהלות. כי אם יש לך משחק באחת ואתה צריך ב-11:30 הכי מאוחר במגרש, אז תחשוב מתי אתה צריך לקום. קודם כל מתי אתה הולך לישון, מתי אתה קם, מה אתה אוכל בבוקר, איך אתה מאיר את הגוף. אבל ארז, כל מה שאמרת זה נכון, אבל אני בתור רץ חובב עושה את הדברים האלה, אני מצפה משחקנים מקצוענים לעשות את זה עוד יותר. אתה פשוט חווית, אתה מדבר מניסיון. אל תפתח ציפיות, שמא לא תתאכזב. ניסו לרוץ פה התקפת מעבר. כבר עם שחקנים מחליפים. יש פה
פגיעה בגיל בני. אז ראינו תואם גיל בני. נויוביץ' ורוזנבאום על הפרקט, כן? רוזנבאום כבר אנחנו מכירים, תכף ניגע בו, היה גם שנה בהפועל חיפה מאמצע העונה, אבל גיל נויוביץ' הוא אחרי 6 עונות בליגה השנייה, מקבל צ'אנס, ובינתיים כל רגע שנותנים לו מראה שהוא שווה את הרגע הזה, והוא גם גונב את הדקה השנייה. זאת אומרת, כל דקה מכפילה לו את דקות המשחק. אזורית, 3 מלפנים, 2 מאחור של חיפה. אלעד חסין עד היום היה שומר 2-3. אמסלם ויתר על השלשה בשביל המסירה למור, ועכשיו לוקח את זה מנויוביץ', פשוט יתרון גובה של בערך 20 סנטימטר. והנה אמסלם שקודם ויתר על השלשה, עכשיו לוקח ושם אותה. 30% עונתי יש לו. גם אצלו זה עניין של בחירת זריקות שיעלה לו את הזה, אבל זה סל שמגיע לו, כי הוא שמר את הכדור חי. עכשיו, זה לא רק בגלל הגובה שלו, הוא לקח את הריבון, הוא אקטיבי מאוד. הוא זז בלי כדור, הוא מתקיף את ריבון ההתקפה. איך אומרים? חסר שקט במשחק. לא, אבל זזית. זה מאוד חשוב הנקודה שאתה אומר, כי אנחנו יודעים שריבון זה לא רק גובה, זה אפילו גובה זה, אתה יודע, באמצע שם, בדברים החשובים. בינתיים רוזנבאום עושה נקודות. ריבאונד זה לרצות את הכדור. תמיד על קריס פול אומרים שהוא אחד מגדולי החוטפים בהיסטוריה של המשחק. CP3, שהוא פשוט רואה את הכדור והוא אומר, זה שלי הכדור, הוא פשוט מרגיש שזה שלו, זה שייך לו, והוא הולך ולוקח את זה. אני מדבר איתך על השנים היה יותר יפות שלו, עכשיו הוא כבר בסוף, אבל הנה, התקפה יפה. שילוב יפה בין גור לביא. גור לביא. ספר רגע על ההתקדמות שלו, כי המספרים הם לא הגיוניים אפילו. 15 למשחק, 67% מהשלום. קודם כל זו בשורה. אם דניאל רוזנבאום דופק את השלשות האלה מהפינה, ואני אזכיר, מכבי רמת גן הוא העלה אותם עם איזה שלשה מהפינה שם, אבל למשל במשחק ששידרתי אותו לפני שבועיים נגד מכבי רמת גן בווינטר, זוסמן, אז הוא החטיא מכל הפינות, ממש מ4 פינות של המגרש הוא החטיא את כל השלשות שהיו צריכות לשים את חיפה במשחק. גור לביא, קודם כל, לא ברור לי איך הוא לא נשאר בהפועל חיפה. ברור לי, נגמר חוזה, ומישהו הציע לו יותר כסף, ושרון אברהמי, ראש בראש, בוא נראה. בסדר, נראה שהם בסדר. גור לביא, שגם עשה איזה קפיצה קטנה לקריית אתא לשרון אברהמי. אבל אני מדבר לא יודע מה, אני גם אגיד לך יותר מזה. גם אם המאמן לא רוצה אותו. כן, אני מבין מה שאתה אומר. זה לא שלא רוצה אותו מקצועית, אם מישהו אומר לך, אני לא רוצה אותו מקצועית. זה אומר לך, תשמע, לא שווה לי לשים שם עוד איקס כסף, הדלטה הזאת, אני אביא זרים יותר טובים. לא, יש החלטות קרדינליות. מהו? הלוואי והוא יהיה תומר גינת. למרות שהוא 1.98 לפי מה שרשום. הוא נראה חזק יותר. תומר גינת, שיפר את הכלייה, מובילי, זז ללא כדור, חזק, סיומות טובות. כלייה סבירה פלוס מבחוץ, המון ביטחון מקבל משרון אברהמי. זה נהדר לראות, ובוא נראה, תראה, להישאר על 67% מהשלוש זה ברור שהוא לא יישאר, אבל אנחנו כולנו מכירים את המספרים. אם אתה זורק בווליום רציני, אני אמרתי שהכלייה שלו מבחוץ היא סבירה פלוס 60. תראה, לא, ברור, זה עדיין לא, זה לא מה שנקרא sustainable, זה לא יישאר, אבל אם הוא ירד למחוזות ה-40% זה יהיה נהדר עדיין, בסופו של דבר. אז כן, כיף לראות אותו, אני הכי מתחבר למה שאתה אומר, שאתה רואה שלוקחים אמסלם וגור לביא, אתה יכול לספר סיפור סביב הדבר הזה. אתה אומר, יש לי פה גרעין ישראלי מעניין. אבל גלבוע לא יכולה לספר סיפור, כי היא סיפרה סיפור פעם אחת. כשחיים אוחיון, חברנו היקר, הלך לעולמו, אנשי גבע סול, נרתמו ולקחו את הקבוצה, ואיך אומרים, שומרים עליה כחלק. וכבר בעונה הראשונה הם עשו טעויות, לקחו את עודד קטש מנהל מקצועי, שבא ושכנע אותם שצריך להשקיע בפסיליטיס כדי לבנות מועדון, השקיעו מאוד תועפות כסף, האולם בפנים, חדרי הלבשה, חדרי פיזיותרפיסטים, 1,001 דברים, החליפו פרקט, הכל בסדר, הביאו את רמי אדר וירדו ליגה. זאת אומרת, אתה הולך אליהם אחורה, אומרים, תגיד, ב2 מיליון שקל האלה, קודם כל שער בליגה. הם עלו ליגה במזל. הם היו קבוצת תחתית, ופיתרו את גיא קפלן,
שזה היה חטא קדמון שהוא לא נשאר כבר לפני זה, אבל הכל שמה התחיל לא טוב, ושי סגלוביץ' העלה אותם ליגה. אממה, הקרמה הזאת, שי סגלוביץ' העלה אותם ליגה, אני חושב שהוא היה צריך להישאר. אז הביאו את שרון אברהמי, אחרי עונות מוצלחות בקריית אתא, מאמן ליגה מוכח, מאמן שמצליח בנבחרות הצעירות, שאולי ויתר על חולון והעדיף להיות פה, ומשהו שם... בקרמה אולי. לא יודע אם בקרמה, אבל משהו יהיה חסר סבלנות. הם לא יוכלו להרשות לעצמם שנה שנייה להתחרבש בתחתית. התקציב שלהם גבוה מאוד. מעניין, סופר מעניין. ואתה יודע, זה רק מראה קבוצות, אתה יודע, אנחנו תמיד אומרים, תשקיעו במתקנים ותשקיעו במסביב ותבנו מועדון וארגון, אבל כשיש לך גם חרב ירידה, אז אתה צריך כמובן קודם כל להתמודד עם זה. ונוויין, אנס ונוויין האגדי, שחקן נבחרת בלגיה וחולון בעונה הקודמת על המגרש. שרון אברהמי מוצא לו את הדקות עכשיו מול המתאזרח של חיפה, הנה זה שמנסה לנעול את לוטן אמסלם, סובל. נקודות מצוינות של נויוביץ'. אתה תראה את נויוביץ' הפתעה לטובה. ואת ההפתעה הזו לוקחת ריבאונד עכשיו. ועכשיו הם נלחמים על הכדור. טוב מאוד, טוב מאוד. כן, כן, כן. טוב מאוד. הנה. אבל הכל כיף לראות פה משני הצדדים, היה לראות את האירוע הזה. כי כשאני ראיתי את גלבוע בשבוע שעבר נגד עפולה, שפת גוף קבויה, וראיתי גם את חיפה באיזה משחק או שניים קבועים, ואתה מבין שאנשים מבינים לאן הם הגיעו היום. נויוביץ' ואלמין שם במאבק על הכדור, ובסופו של דבר בצדק יש פה כדור בעיניים. זה כמובן ג'אמבול לפי פוזיישן, זה עדיין לא יורוליג. שהוא בסדר. גאנט, מספר 23, האיש של באר שבע, עוד דקורט, הנה אנחנו רואים אותו, לאן הוא רץ. אגב, גאנט עד עכשיו שקט מאוד. הוציאו אותו כבר. כן. גאנט עם 0 מ-2 מהשדה. הגיע השבוע רק ביום שלישי רביעי. משלב שחקן תוך כדי עונה, זה מאוד קשה. עוד מעט בדקה האחרונה של הרבע הראשון. יש אבל אנרגיות, שתי הקבוצות מבינות את החשיבות של המשחק. השלשה הזו נהדרת. יופי של התקפה. כן, יופי של התקפה. התחילה במדורגת לבויטון, ואז הוא נכנס לחסום גם פיק אנד רול גארד לגארד, ואז עוד אקסטרה פייס, דרך נויוביץ', הכדור זז, ואז בויטון נותן לעמית גרשון, שיודע לעשות את זה יפה. עמית גרשון עולה מהספסל, אבל מאוד חשוב לקבוצה הזו, זה ברור. וכמעט אין וואן פה של אמסלם. אמסלם נע בין העמדות, הוא 3.5, רבע ל4, 3.25, ואם הוא מפתח גם את הקליעה וגם את לשים את הכדור על הרצפה כמו שהוא יראה לנו בפוזיישן הזה, אז תהיה לו קריירה מבטיחה. אמסלם עם הקליעה הראשונה מהקו. יש לו כבר 4 נקודות היום, 8 נקודות בממוצע למשחק, 71% מהעונשין, אמרנו כבר 30% מהשלוש. 2-2 בביקור הזה על הקו, ועכשיו הוא יורד לנוח. נציה נכנס במקומו. אלמין על נויוביץ' שם עליו עין כל המגרש. בוינטון עכשיו חושב על השלשה, לוקח אותה וקולע אותה. קליעה, הוא יותר 2-1, בייחוד בגילו ועם הפציעה ועם איבוד היכולות האתלטיות. 2-2 מהשלוש עד עכשיו. אלמין שוב חילוף על יאנג, חצי מרחק. הריבאונד שייך לגלבוע גליל. ונוויין שדיברת עליו קודם עם הנקודות שלו.
זה פאול, היה להם פאול לתת. ון ויין שחקן מאוד מיוחד, אז הוא לא דזהו מבחינת הפיזיות, ויכול להיות שהוא לא יכול להיות זר רביעי בקבוצה, כי רוצים יותר סקורר, יותר גו טו גאי, אבל גלו גאי. הוא יהיה בנבחרת בלגיה בחלון הקרוב? כן. אלא אם ניפו אותו ואני לא יודע, אבל הוא היה באליפות האחרונה, וגם במוקדמות, אבל אני אומר, אם הוא זר חמישי בקבוצה, הוא אחלה. גלו גאי. כן. חבר טוב. בוא נראה רגע שנייה וחצי של הסוף של הרבע. שרים 1.1. זריקה עם הבאזר, אם הוא מספיק בזמן, זה לא משנה, הכדור בחוץ. חיפה הצליחו לחזור מהבליץ הזה של גלבוע, ואנחנו מצפים מגלבוע לחץ, כפיית עיבודי כדור. 24-22, גלבוע גליל, ליגת ווינרסל, פתיחת הרבע השני. כל קבוצה עם, שתי שלשות מחמש לגלבוע גליל, 4 מ-7 להפועל חיפה. אז אנחנו רואים עכשיו את החמישייה עם ג'ון דייביס שנכנס בגלבוע גליל. סכנה של הפועל חיפה בעונה הקודמת. איזה יופי, ארז. כן. פיק אנד רול. אתה אוהב מסירות של גבוה לגבוה. אני אוהב שמגיבים לסיטואציות. מה שקרה פה אחרי הפיק אנד רול, מסירת חצפה, וון ויין יודע את המשחק, ועם בן מור חותך. עכשיו בעצם ון ויין אמרנו משחק פה היום כי נסקוויזי פצוע. כן, נסקוויזי כבר היה פצוע בהתחלה ואז הם הביאו אותו, דווקא בדרבי נגד גליל עליון, שהוא נרשם אחרי איזה ניצחון על נתניה, הוא לא היה טוב, קצת 5 זרים, בוחרים 4 כל משחק, כאילו זו תעודת הביטוח שלך. כן, זו הסיבה. אז קודם כל ראינו אותו קודם עושה גג, אבל אז עשה טעות, הציל את הכדור ישר לרוב. הוא שחקן שיודע את המשחק, אני לא יודע עד כמה הוא מתאים לכדורסל הישראלי, של החלפת הגנות, של חילופי סוויצ'ינג דיפנס תוך כדי פוזיישן, של קצב מהיר. הבנתי? וואו, זה מעניין. תוך דקה דייביס יורד, משהו ששרון אולי ראה. ג'ון דייביס, הוא עשה עונה טובה מאוד בחיפה אצל גיא גודיס בעונה הקודמת. אל תתפלא שאם ישחררו אותו כמו שקראתי היום באיזשהו מקום שהוא יפה המתגרשון. ון ויין שוב שם. אל תתפלא שלא תראה אותו בחיפה מחדש. כי אם מת קולמן חוזר, יכול להיות שהוא... אתה יודע, לא כל אחד רוצה לבוא היום. כן, אם יש לך פה מישהו כבר, אז... נציה מכניס את הכדור לאל אמין. זו זריקה לא טובה, אבל היא באה מזה שאומרים, רגע, ריבאונד התקפה, יש לך מפה אופן לוק, take the shot. לא, אבל ראית שיש איזה מגן בקונטסט, אולי איזה שיפור זווית בכדרור, בחצי חדירה. יש המון זריקות היום שהן סוג של אוטומט, כמו שאתה מתאר, שכאילו אם מישהו מקבל את הכדור והוא לא זורק, אז המאמנים אומרים, אתה תוקע את כל הריווח, ובעצם אפשר לעשות עוד פאס ועוד הקפצה ולשפר מצבים. אל אמין הקלה המוביל של גלבוע גליל, עכשיו עם 2 החטאות רצופות. יורד לנוח, לא יורד לנוח, סליחה, אבל 7 נקודות יש לו. גיל בני עכשיו עם הריבאונד. נציה לוחץ את הכדור, מנסה לעטוף את בויטון עם הגודל שלו. גם נציה היה בעפולה, שחקן שמקבל צ'אנס בליגה הראשונה, וכל הכבוד לשרון אברהמי וגלבוע שמאמינים בו, פיזי מאוד. ניסה לשבור את החסימה, ניסה להתעקע בחסימה, נפל, ניסה למשוך את הפלופ. אלעד חסין מתעסק עם השופטים כל הזמן, כל הזמן. דרך אגב, גם שרון אברהמי. מור לבן ויין.
ראינו קודם את היכולת מסירה של ון ון, הפעם המסירה פחות טובה. אז בחילופים אתה מחפש ביגמן שמעניש את הסוויץ'. אז תגיד לי, וורקמן יכול לשמור גם בפנים גם בחוץ, אבל ון ויין צריך לסיים את זה בחצי. גם המרווח בין החותך היה קטן, המסירה לא יכלה ללכת, זו הטיית מסירה כדי לזרוק את החותך ואת השומר שלו, ואתה מסיים בעצמך. הנה, בבקשה. הכל צפוף. צפוף בוטה, פס פייק. זה תזרוק. תראה, עמית גרשון עזר. אם עמית גרשון לא הולך, אז אתה מוצא את החותך בצד השני של הטבעת. פוינטון לגרשון. סובל מספר 31 מקבל דקות. לא יודע אם זה הייתה מסירה או לא, אבל יש פה end one לסובל. מה שאני יודע שעמית גרשון שיפר את קבלת ההחלטות שלו וגם את המיינדסט כשהוא רכז מה הוא צריך לעשות. כי אם אתה זוכר בהפועל ירושלים אצל אורן עמיאל, הוא היה חילוף לאבסואן נדמה לי. ולחצו אותו וזה לא הלך, זה היה תסכול וזה לא היה טבעי. ועכשיו קצת יותר קל לו. הנה נויוביץ' חוזר. ון ויין יורד אחרי דקות סך הכל טובות. גם ון ויין, גם נציה. סלם ולוי, אנחנו חזרנו לחמישה שפתחה את המשחק. עבר את הקו לפני שהכדור פגע בטבעת. אבל לא, השופטים לא רואים את זה. או לא מחפשים את זה. לא שמו לב. גיל בני לגור לוי. אלמין. ראית את אלמין קצת אוף לבול עכשיו בפוזיישנים האחרונים. אוסף את האנדוף, מנצל את הזריזות שלו והאתלטיות של נויוביץ' שהוא גם כן זריז, פיזי, ועשה סל יפה מאוד. אלא גם גלבוע עם האזוריות שלהם, שרון אברהם יכול לפתוח לו חוק בחילופי צעדים. עמית גרשון חשב על השלשה, לוי אבל שומר. הבאזר של ה-24 החטאה מהשלוש. תקופה לא טובה, הכדור היה תקוע רק בצד שמאל של ההתקפה. אזורית, אתה רוצה להזיז את ההגנה, לפתוח אותה. סלם ללוי. ואתה ראית הרי, הוא נתן לו דחיפה אחת והיו יכולים כבר לשרוק שם. אז תוציא את הכדור החוצה ולך למיקום של ריפוסט חדש. עכשיו איך? תנתק מגע מהמגן, תלך מתחתיו ותראה איך הוא, הנה, עכשיו שאתה מוציא את הכדור, לא, זה כבר, אנחנו הולכים בקצה המהלך. עבירה שנייה שלו, שזה יכול להיות משמעותי. גרשון לוקח את השלשה עכשיו, קודם ראינו אותו חושב על זה. פעם לקח את השלשה ויש לנו טיים-אאוט, גלבוע גליל, איזשהו מומנטום של חיפה. מדברים על הניסיון של חיפה וזה בא לידי ביטוי. וורקמן והוא זה המון. היידה ארצי פרטי, מזל טוב! איפה ההוגה? יום הולדת. מה קרה לך, חבר? מה? בסדר גם. לא, פרצוף מאוד מוכר. גם מתחתן עם אפולאית, אז בכלל יש לו נקודות זכות. מבט של מודקה שהיה מחלק את החלב. אתה מכיר את כולם פשוט, זה באפולה אין שאלה. יש לו גם בן שעושה כדורסל ומחלק. ויפה גם שהוא יושב בצד שני. היינו מהירים לו תמיד שהוא יושב ליד הספסל ומתעסק עם השופטים. זה שטח סטרילי, הלוואי ואחרים ילמדו את זה. גאנט עכשיו פנימה לוורקמן. ובסוף כל הבלגן הזה גאנט עם נקודות ראשונות. אז אתה רואה את הרכות מתחת לסל של גלבוע. ואנחנו רוצים שם מספרים של לוטן אמסלם וגור לוי יעזרו לבן מור בריבאונד end one, יפה מאוד, אלמין לבן מור.
מור שוב מחטיא end one. קמרון יאנג עושה שם ספק צעדים, אבל זה... יורוסטפ שכזה, אבל הוא סקורר, וגורלבי עם שתי עבירות, נכון? כן, כן, הוא צריך אז להיזהר. הוא חייב לתקוף אותו, חייב לתקוף אותו, הוא עשה סל יפה מאוד. שאלה אם שרון אברהמי לא צריך להוציא פה את גורלבי כדי שלא יקבל את השלישית. אבל אני מבין את הדילמה, כן? כי אנחנו רואים גם את ההבדל היום בין החמישייה לספסל. אני טוען ששתי עבירות זו לא מחלה ואפשר לשחק איתה, אבל הוא צריך לדעת לשמור על עצמו, והקבוצה צריכה לדעת לבוא ולהקריב את העבירות עבורו. מור, 2 רחוק. ריבאונד של חיפה. אז גלבוע גליל די תקועים ברבע הזה. תקועים, והפועל חיפה רק עם שתי עבירות קבוצתיות, שזה מלמד אותך שגלבוע לא אסרטיבית, איך אתה עושה עבירות, משחק ריצה. הנה, תוקפים אותו. תוקפים את גור, נכון. 12-6 תוצאת הרבע עד עכשיו. אלאמין מחטיא, אבל מור שם לתקן. טוב מאוד היום, יותר קל לו שעמנואל איננו. דעתי. יאנג עכשיו מול אלאמין, לוקח דווקא את השלשה ושם אותה. הוא סקורר, לא יעזור כלום. זה שלשה עם, לא אגיד יד בפנים, אבל שחקן כולו. מיד עוד פסק זמן כאן. 4 דקות 0-6 לסיום הרבע השני. יש לו איזה פטנט לזרוק חולצות מהתקרה, הוא לוקח גם את המשינה. ישר מהגליל. 37-32, נראה את התשובות של שרון אברהמי וגלבוע גליל. ון ויין נכנס. גם טל פלד עם גיל בני, אני חושב שהוא רוצה אולי שינוי הגנתי. טל פלד זה קליעה. טל פלד זה ילד של מכבי ראשון לציון שעשה עונה מצוינת במכבי רחובות. זוכר אותו מאיזה אחת התחרויות של הקליעה. טל פלד קיבל במה במכבי רחובות בשנה שעברה ועשה עונה טובה, ושרון אברהמי, כמו שרון אברהמי, מכיר את כולם. שחקנים גם יודעים שהוא נותן במה לכדורסלן הישראלי והוא מאמין בזה. אז אם טל פלד גם ירוויח את מעמדו כשחקן ליגה הראשונה, אז כולם ייהנו מזה. אלאמין ירד למעט מאוד זמן, 20 שניות של כדורסל שהוא נח יחד עם הטיימאוט. ראינו את נסקוויזי שם יושב, הביג גאי הזה, מספר 15. אלאמין מול נויוביץ'. מור עושה את החסימה ובינתיים כבר פינקני חוזר שם למור, עוד פעם אותו דבר. איזה יופי. יופי של כדורסל, אלבו קאץ'. מה זה אלבו קאץ'? זה כל התפיסות האלה בפינת הפאול של בן מור, אבל כדור ענק של גורלבי, כדור ענק. בעזרה טובה עכשיו. עכשיו חטיפה. זה גם האלמנט שאמרת קודם על פוסט וריפוסט. הם עשו פיק אנד רול אחד, ואז עוד פעם. כן, אבל לא את הזווית פה עכשיו. שלשה, וזה היה טיימאוט טוב. הנה, הזכרת את הקליעה של פלד. כן, קצת קצב, ובואו אם נוכל לראות את המהלך הזה עוד פעם, אז תראו את המסירה. שישי בצהריים, כמו שהזכרת כבר. ליגת ווינרסל. ואם אצלנו 37-37, אז בנס ציונה, אתה יכול להתקן אותי מה התוצאה במחצית? 44-44. אז אתה רואה, המשחקים האלה בין הקבוצות, כולן שוות, כל אחת ביום נתון יכולה לנצח את השנייה. בוינטון מול לוי, שצריך להיזהר מהעבירה שלישית. והנה, הם תוקפים אותו. אני חושב שזה אולי נאמר שוב בפסק זמן. כן, ובוינטון עשה פה מהלך גדול. אתה יודע, אני מדבר על החוס, על הפציעה שלו, על זה שהוא לא חודר, והנה הוא הלך עכשיו למהלך גדול. הנה האזורית של הפועל חיפה, 3 מלפנים, קמרון יאנג בשפיץ למעלה, 2 מאחור, מאוד גמיש, מאוד... תסביר את ההבדל מאזורית של 2 מלפנים ו3 מאחור. קודם כל במבנה, בעמידה, לא, ברור, אבל מה? וואו! גור לוי עכשיו עם חתיכת הצהרה. תשמע, דקות נהדרות שלו.
שחקן מאוד מיוחד, מאוד, מאוד, מאוד כישרוני, ומקבל ביטחון כבר בניצני העונה הקודמת. ראינו את זה גיא קודס בהפועל חיפה, שהוא נותן את זה, והנה בויטון זה קליעה. ועכשיו אלאמין היה קצת אדיש בהליכה לכדור, אבל גור לביא מלהיב שם את הקהל ונכנס לטירוף. ואנחנו מקבלים את זה ארז. זה חתיכת פוסטר, אנחנו לא רואים וורקמן, על וורקמן משחקן ישראלי. מיי גוד. וואו. זה כבר תשים בטופ משהו, לא יודע מה, יומי או של המחזור. טוב, בוא נחזור לענייננו. אזורית, באזורית יש שני דברים, יש חוק הכיסוי, זה המבנה, איך עומדים, יש כל מיני אזוריות, יש 3 מלפנים, 2 מאחור, יש 1-1-3, יש 2-3, יש 1-3-1, יש מה שאתה רוצה. אז זה דבר אחד. אלאמין עכשיו, זה לא שמתי לב עם איזו אזורית הייתה שם, אבל... כשמו כן הוא, 3 מלפנים, 2 מאחור, מתחילים, המספר הראשון זה... יותר התכוונתי לשאול איפה הנקודות חולשה נגיד, אז זה בפינות? פינות ואחור באמצע, אבל רק שתדע שכדור מגיע לפינה בעקבות הזזת המגינים. יפה. היה הפתעת לאפ שם עכשיו של גרשון, גור לביא כמעט עם חטיפה נוספת. בעקבות הזזת המגינים, אז כשכדור בפינה כל אזורית היא 2-3. כל אזורית היא 2-3. וזה הצ'ק פוינט שלך כאילו. לבדוק אם שמעו נכון, אם הכדור בפינה ואתה עומד 2-3, סימן שהגיבו נכון. 2 שלשות קצרות עכשיו ברצף של פלד ואלאמין. יאנג עכשיו עם הכדור. דקה לסיום המחצית הראשונה. יתרון בריבאונד התקפה של גלבוע גליל. יאנג כל הדרך, and one, סל גדול. כן, זה, אתה יודע, יש אופנות בכדורסל. אופנות של כל מיני, זאת אופנת הגוסט. גוסט הרי באנגלית זה רוח רפאים. זה, אם נוכל לראות את זה עוד פעם, מגיע לכאורה איזה שחקן מראה שהוא בא לחסום, המגינים מתחילים לתקשר, ואז הוא בורח, ואז גורם לאיזה שטח פנוי ללכת. אז צריך לדעת לפתור את זה, מתרגלים את זה באימונים. אבל הכלל הראשון הוא להכריח ליד חלשה. אתה נותן לו יד ימין, בוא תכריח אותו ליד שמאל, אז הוא ילך על האנשים, אבל... השאלה אם זה עובד, אם החסימה מגיעה מהצד שמאל, אז איך אתה מכריח אותו? לא, כן. אם החסימה החסימה הרי לא בסוף. אבל הוא לא חוסם, הוא רק עושה כאילו. הוא מראה, קודם כל, אם יש חסימה, אתה קודם כל מכריח אותו ללכת ליד החלשה, לא להיכנס לחסימה. בדיוק להכריח אותו הפוך מהחסימה. לביא יורד בדקות נהדרות שלו. שש נקודות ללביא. גיל בני מול נויוביץ'. אלאמין עם 11 נקודות, 4 ב-12 מהשדה. מול ג'קיניאן גנט. ועכשיו הוא מוצא את גיל בני, עדיין לא נכנס לו. לא נכנס לו הזריקה מבחוץ, אבל טעות שם, ובן מור לא מצליח להשתלט, ובסופו של דבר גרשון עם הכדור. מה אתה אומר? היה פה פאול של גיל בני, לא נתן לו אולי לעשות את הצעד. קודם כל, אם אלעד ליבוביץ' שרק, אז היה עבירה. אלעד ליבוביץ' שופט מצוין, הוא היה קרוב. זה פעם אחת. פעם שנייה, אתה יודע, הוא בדיוק חיכה במיקום, והיה שם איזשהו מגע, ואלעד החליט שזה מגן. עכשיו, בצד שני, גיל בני החטיאות שלה שם מהפינה, נויוביץ' על החדירה עזר לכאורה נכון, כי אתה עוזר על חדירה, אבל אתה צריך את קו המסירה, שהכדור לא יגיע לגיל בני, אלא אם ההוראה היא, תעזבו את גיל בני שיזרוק, אז גיל בני צריך לדעת להעניש גם. זאת אומרת, אתה מקבל את הכדור, תלוש אותו, לך לאיזה פלוטר, לך לתוך הצבע, לך למגע. תשמע, ראינו אותו, לא משנה עכשיו בענייני התפקיד שלו, ראינו אותו בקריירה, קולע לא מעט שלשות, בטח כאלו יש הבדל שאתה ברומטר, שאתה סטארטר לידר, שאתה בא מהספסל ועם התלהבות, עם קבוצה, שהג'ייקובין בראונים של העולם והאלה מושכים את האש. יוביץ' בסדר גמור, 25, בוא נשים לב, ילד שהגיע ממכבי הוד השרון, דרך גבעתיים, דרך מעלה אדומים, אני אחזור 6 עונות בליגה השנייה, נותן תקווה לכל ילד צעיר, שעם מאמן נכון,
נכון, אתה תקבל את הבמה כמו ששרון אברהמי נותן, אז גם אלעד חסין נותן. בן ויין מחטיא שלשה אחרי מסירה טובה של אל-אמין. אנחנו עם פוזיישן אחרון במחצית הראשונה. חיפה רוצה להגדיל את היתרון שלה. הנה גרשון, יציאה טובה של בן ויין אליו, אבל סל פה ממש על הבאזר של סופל. זה במשחק שמאוד חשוב. אני לא רוצה להגיד משחק על ירידה וזה, יש עוד כל כך הרבה זמן ובית תחתון וזה. הכדור הזה על הרצפה, כמו שראינו, אני אגיד לך כמה גם נתניה בערבוביה הזו. כן, היא כרגע מקום 13. וגם שם מחליפים זרים, ואני יודע שהיום ראשי הקבוצות, בגלל שהם מחליפים כל כך הרבה זרים, רוצים אפילו שיגדילו את מכסת 10 הזרים, בגלל שזרים עוזבים. זה היה צרה בשעתה. כן, לא פשוט. פינקני, שפתח בחמישייה, שתי הקבוצות עם חמישיות זהות למה שפתחו איתו את המשחק. גארד לאייפוסט, ואז פלש לפוסט-אפ. ואתה חייב להיות מוכן לזה, אתה לא יכול לאכול את זה. לא יכול ברמה הזאת לאכול את זה. קמרון יאנג עכשיו. היו לו רגעים לא רעים ברבע השני. בעיקר עכשיו שלשה שלו, רק רשת. קמרון יאנג. עם 13 נקודות, אחרי השלשה השנייה. אל-אמין, גיל בני, עם סל מהשדה, ונונשין, הוא מחפש את השלשה היום. דותן אמסלם, חצי מרחק, יפה מאוד לראות את זה. חשוב מאוד בשבילו, בשביל הקבוצה. הוא ברומטר, בגלל ההתלהבות שלו, הקשיחות שלו, החספוש שלו. זה יכול להדביק את כולם. נגנט עכשיו בחצי מרחק על אמסלם, הגנה טובה בסך הכל, והזריקה שלו קצרה. אמסלם מוביל עכשיו התקפת מעבר. זה בדיוק מה שאני מדבר. האחד על אחד הנקי הזה. בני מסיים יפה מאוד, רצה גם פאול. זה מה שגיל בני צריך. לפני שהגנה מוכנה, לתקוף את הצבע, ללכת לעשות סלים קלים, לתת לו ביטחון. יש לו כבר 6 נקודות היום, קצת מעל הממוצע שלו. וורקמן מחפש את המסירה, גאנט עכשיו, שלשה. שני פוזיישנים אחרונים קצת גאנט, אחד הוא ניסה מידריינג', אחד קצת יותר רחוק. שחקן מאוד טכני, שחקן מאוד איכותי, אבל ייקח לו זמן. ברוסיה נדמה לי בתחילת העונה הזו. כן, בנובגורוד. טנק נוסף מצוין של בן מור, ובני מרוצה כי הקבוצה שלו נראית אחרת ברבע הזה. כי הוא שיחק את הפיק אנד רול, ואת הפיק אנד רול החוזר, והיה מאוד סבלני. בבקשה, זה הפיק אנד רול הראשון, ימין לשמאל, ואז, טוב, אנחנו רואים פה את זה, ואז המסירת הפוקט, מחפש את התפר הזה, את החרך הזה, כדי להשחיל את הכדור. ארבעה אסיסטים כבר לגיל בני. זריקה שלישית רצוף. או שזה פינקני. לא, זה פינקני, זה פינקני, והריבאונד היה של בני שבדקות טובות, וגם אמסלם, וכל הרבע הזה נפתח טוב מאוד לגיל בני. מי העיר את העסק? גיל בני ולוטן אמסלם. התלהבות עם הריצה. ככה הם פתחו גם את המשחק. השאלה העירת יותר עייפה, יותר קצרה, לא מאוזנת אולי בעמדות הגארד, עם זר שרק הגיע. פלוס מינוס עכשיו בצד של חיפה, 4 שחקנים עם פלוס מינוס שלילי, חוץ מנויוביץ' שנכנס במקום גאנט. נויוביץ' עכשיו חצי מרחק קצר מדי. בני לאל-אמין במעבר שלשה, ריבאונד אמסלם.
הולך על פינקני, שבעיניי אולי שמר אגרסיבי, אמסלם לא אוהב את זה, אבל נשרקה עבירה. תראה, על רקע השיקופית שראינו עם הפלוס מינוס, אז סתם לסבר את האוזן, עמית גרשון עם פלוס מינוס 10. פלוס 10. פלוס 10, אז כן, כן, אתה מבין למה אני יורד. רגע, נכון. כן, כי... אתה רוצה שחקנים שמשפיעים לחיוב על התוצאה שגם הסופית. טובים היום, גם משפיעים על הקבוצה, כמו שאמרת, גם מנוסים בסרט הזה. כן, עמית גרשון 8 נקודות, דיאנדרה פינקני עם 3 עבירות, גרשון נכנס במקום בוינטון. שתיים משתיים היום מה3 לגרשון. משחק טוב של אמסלם. אחוזים טובים מהקו לשתי הקבוצות. גרשון מול בני, חילוף נויוביץ' עכשיו. מקבל את השמירה הלוחצת של בני. וורקמן, סטפ בק. טאף וואן. כדור ברח לו, הצטרך להשתלט עליו. אבל קלה. יש לו 4 נקודות לווילי וורקמן. שאלת אותי על נקודות התורפה של הגנה, אז הנה ראית פינה, ואז שחקן הגיע בקלוז-אוט לא טוב, מי זה הלך לסל? לוטן? לוטן. זה אלמנט שלא היה במשחק של וורקמן בתחילת הדרך, שעד שהוא הגיע לחולון, ובחולון כולם זרקו ב3, גם הוא נדבק מזה, ונויוביץ' חטיפה עכשיו של נויוביץ' על אלמין, שבא אליו בטירוף ולא מצליח לעצור. מצוין, הוא לוחץ את הכדור, הוא לא חושש מכלום. חזק, בחור חזק. מאוד, הוא שובר חסימות, הוא עובר over the top. 6 נקודות שלו, שוויון 53, והנה הפינה, כן. ריקה לגמרי. ואמסלם, כמו גדול. עד שהגיעו לפינה, תרשום אסיסט 5 לגיל בני. אולי אפילו 6 פה, אני תכף, כן, 6 אסיסטים. זו זריקה קשה של נויוביץ'. נויוביץ' החליט שהוא לוקח לסל, אבל אולי חצי חדירה, ודווקא וורקמן, ראית, חתך בגב ההגנה, והוא יודע לעשות את זה. היה צריך לקבל את הכדור, או אפילו להישאר בפינה, או כשהוא שקע, מישהו היה צריך לרדת לפינה, מתגרשו לקליעה. רוזנבאום נכנס, חוזר, יש לו 5 נקודות. שבע תוצאת הרבע הזה, יתרון גדול בריבאונד. בני מול גרשון. משנה זווית של החסימה. והאם זה אסיסט שביעי של גיל בני, תרשום, תוסיף, אלמין עם השלשה. זו פעולה שנקראת ניהור, שייק. ברגע שהגבוה חותך, השחקן מהפינה עולה למעלה, הגארד שלו חייב לעזור טיפה על הגבוה, אז אתה מקבל את החצי מבט הזה, no look pass שכזו. איזה הרכב הולך אליו חסין סובל ורוזנבוים בעמדות 4 ו-5.
וזה לאפ קליל לסל של גרשון. ועמית וגלבוע מתלוננים שהחסימה הייתה קצת אולי לא חוקית, אולי מרפק בצד. הנה, בן מור ניגש לשופט. מנהל שם את ההגנה, לביא עכשיו מהפינה, מחטיא את השלשה, והריבאונד של האיש ממצטייני הרבע הזה, גיל בני. והנה עוד אחד עכשיו, אמסלם, סיידסטפ מהשלוש, קצת קצר. ריבאונד עמית גרשון. היה אקטיבי, לא אכל את ה... הספיק לכאורה לעזור ולהגיע לרוזנבוים בטווח שרוזנבוים לא יכול להרים קליעה. רוזנבוים ניסה לשפר את המרחק בינו לבין המגן. פוינטון מכניס כדור לגרשון שנשמר על ידי אלאמין. מור יוצא אליו והם לא רוצים שהוא יחשוב על השלושה, אז רוזנבאום עכשיו לוקח את השלושה וקולע אותה. שרון אברהמי מחזיק את הראש, לא מבין, אתם לא יודעים שהוא קלעי. איך אנחנו עוזבים אותו? איך אנחנו מאבדים אותו? באיזה רוטציה? אבל חוסר תיאום הגנתי. 8 נקודות לרוזנבאום, עכשיו מור מחטיא את הניסיון הזה מקרוב, וחיפה יכולה לעלות ליתרון בפוזיישן הזה. יאן על אמסלם כל הדרך, אין סל, אבל יש עבירה. הוא מראה לנו ניצוצות קמרון יאן, יש בו משהו, הוא סקורר, אבל הוא לא אינטנסיבי מספיק, הוא לא, איך אומרים, בתוך הפוזיישנים. זו עבירה שנייה של אמסלם, יש פה 5 שחקנים עם 2 עבירות, בסך הכל המצב סביר, ויש פה צ'אלנג'. מה, בלתי על התפיסה מאחור אולי? נראה. נתן רוצה לרצפה, חיפה רוצים בלתי, בוא נראה. נתן רצה לעשות עבודה יותר, קודם כל יש מצב, תפס לו את הפק הפנימי, מהחלק הפנימי. הוא רוצה שזה לא יהיו קליעות אפילו, עבירה רגילה. נתן רצה לעשות עבודה יותר מדויקת פה. הוא איבד אותו בצד הראשון. בדיוק, פעם אחת ופעם שנייה להכריח ליד חלשה, גם אם זה מהאמצע. מוביל את קלעי הפועל חיפה, קמרון יאן, עכשיו עם 15 נקודות. אז אתה רואה כמה חיפה מנוסה ושקטה, איך היא הצליחה את המיני ריצה הזאת של גלבוע לצנן. ולוקחים את היתרון. 60-59, אלאמין שוב מקבל קאץ' אנד שוט ושם את השלשה. אלעד חסין צריך בפריוריטי שלך, בלהבין מי יכול לקלוע, מי לא יכול לקלוע. הוא לא יכול לקבל מבט כזה. הוא לא יכול, הוא צריך לעבוד קשה בשביל לקבל את המבט הזה. עמית גרשון עכשיו מנסה לענות ולא מצליח, והריבאונד של אמסלם. גלבוע גליל לא נתנה לחיפה הרבה זמן להוביל. גיל בני עכשיו מסירה מצוינת לבן מור שילך אל הקו. קודם כל חיפה לא מטפלים נכון בפיק אנד רול, לא מטפלים טוב, כיסויים בינתיים לא מצליחים. אתה יודע, אולי גם חסר מימד של אתלטיות לעצור את הכדור ואז להתאושש ולהגיע לבן מור, שזה סובול. בואו נראה, הנה עכשיו מי זה נכנס, גנט.
סובול, על חשבון קמרון יאנג. גנט אמרנו מצטרף אחרי שהיה בהפועל באר שבע בעונה שעברה וברוסיה העונה הזו. באר שבע הוא עשה מספרים יפים, לעשות כמעט 16, 15 וחצי ו-6. רוזנבאום לגנט, שמקבל את בן אור עליו. סובל, גנט. שניות אחרונות עכשיו, צריך לזרוק, וגיל בני חוטף. מוביל לאמסלם, אל אמין, שלשה במעבר. לוי עם הריבאונד ולוי עם הנקודות. ושוב ההתלהבות בצד של גלבוע גליל. לנותן, מעיף את הכדור, מקבל קליעה פתוחה אל אמין, הוא לוי אקטיבי, בן מור באזור, ככה משחקת קבוצה שרצה. יתרון משמעותי בריבאונד התקפה, 14-5. זה לא המשחק, עמית, לכדרר ולכדרר ולכדרר, שזה בשטף על הכיפק. אבל הנה, גם גלבוע, אחרי שאיבדה יתרון, לא מיני, זה ליצה של 6-0 קלה כזו. נזכיר שאת הרבע הזה גלבוע גליל פתחה במינוס 5. היו פה ריצות לכל הכיוונים. דווקא חולצות המאמנים, אה? זה לא רק אולפן נאוטיקה, אני רואה שנאוטיקה גם מלבישו את המאמנים, וואלק. סלם דרך על הקו ומחטיא גם את הזריקה הזו. זה באנו מטיימאוט. נכון? באנו מטיימאוט, כן? לא, זה היה סתם הכדור שם, שרון אברהם. הוא לא יכול להשתולל ככה לשחרר. כן, הוא כמעט משחק הגנה שם. כן, היה שומר טוב דרך אגב שם. וואו, איזה קוויצ'י. נויוביץ' עכשיו, והנה שלשה מהפינה שנכנסת. ההתנהגות הזאת באירופה זה פאול טכני, זה בכלל קטש רואה את זה, כל התנועות ידיים, ישר אתה מקבל טכני. גם שרון מכיר את זה מאליפויות אירופה, למרות שזה שופטים של פיבה ולא יורוליג. וגיל הולך הפוך מהחסימה. וחוטף גג. סובל. סובל, ראיתי אותו בתחילת הדרך, קצת נפגעתי פליאה מה הביא אותנו אלון, אבל לאט לאט אתה רואה יש שם משהו. אלעד חסין בכלל, יש לו איזה שם של מישהו שמכיר את שוק המתאזרחים, אני לא יודע מאיפה הוא מוצא אותם. את ריימן דרך אגב הוא הביא. וויל ריימן, כן. יליד ארצות הברית, אלכס סובל. קולג'ים קטנים שאני, בטח אתה מכיר אותם, זה בטח ליגה שנייה או שלישית. מידלברי וסייקרד הארט. את מידלברי שמעתי, סייקרד הארט לא שמעתי. טוב, שני דברים. נותן אמסלם חייב ללטש את משחק הפוסט-אפ שלו, כי הוא משקיע הרבה. וויקסייד זה אקשן כשהכדור עסוק בפוסט-אפ, כדי שיהיה גם עוד איזה אופציה. אמסלם עלה פה בטעות 10 נקודות, יש לו 15 נקודות היום. עכשיו זה כבר 16 ו-17 נקודות. 6 מ-6 מהקו. בוינטון מוביל את ההתקפה של הפועל חיפה. אנחנו ב-15 השניות האחרונות של הרבע. יש פאול לתת לגלבוע גליל, ועכשיו
לגבי הפאול לתת, אני חושב שהוא עושה את זה בתזמון נהדר. כי ברגע שהוא ראה שמתחיל להיות יתרון לבוינטון, ולא סתם. אתה לא סתם מבזבז את זה כשהוא לא משיג... שזה לא נותן כלום, אבל בשנייה שאתה אומר, אוקיי, יש פה משהו, אז תדע שיש לך... או גם לא להשאיר יותר מדי זמן. כן. אז עכשיו נשארו 6 שניות. שבשש שניות אתה יכול לעשות... אפשר לעשות הרבה, אבל ברור, אבל הוא התחיל לפתח יתרון, אתה אומר, למה לא להשתמש? הנה, עכשיו כבר התקפה תקועה, סוף שעון, וזה נכנס! וזה נכנס לבוינטון, שלשה קשה. הם יבדקו עכשיו השופטים, הם מסמנים שהם הולכים לראות. שרון אברהמי ביקש, השאלה אם זה צ'אלנג' שלו או שהם... ברבע, שידור ישיר, בערוץ הספורט של ישראל. עזרנו, רבע האחרון, ליגת ווינרסל, גלבוע גליל 67, הפועל חיפה 63, בן מור לאל אמין שחודר ועושה סל גדול, ואנחנו רואים ארז הרבה יותר את אל אמין אוף דה בול. כן, קודם כל אהבתי מאוד את ההתקפה בן מור עם הכדור ואז חיתוך של מי זה שם גור לוי. אני אוהב כדורסל של חיתוכים, של תנועות. באמת אברהם משם באמת עושה הגנה, לא יכול להשתולל ככה ברמה הזאת. נציה גם על המגרש, הנה פה אנחנו רואים אותו, אבל אלה הלוחמים, אלה שלוחצים את הכדור ונותנים את הגוף. שאתה בצרות ואתה רואה ג'ון דייביס לא משחק, לבין ויין למה שהם משחקים פה זה קצת פחות דקות, אז אתה הולך עם אלה שמכירים את הליגה ורוצים. תראה את השפת גוף של גיל בני ושל אותן אמסלם וגור לוי ונציה. אז בזמן שאנחנו רואים את בוינטון, אמסלם עם 17 נקודות, גיל בני עם 6 נקודות ו8 אסיסטים. לאותן משחק ריצה זה משהו טוב. וגור לוי 8 נקודות, 6 נקודות, יופי של דן, של בן מור שמשחק נהדר היום. בן מור עם 16 נקודות. צריך מתחילת השידור. מאוד פאור פורד, מאוד מוכשר. פוטנציאל לדאבל דאבל היום, כי יש לו 9 אסיסטים, יצטרך אבל לייצר פה עוד 4 נקודות, כי יש לו 6, אל אמין עם החדירה קודם. הוא מוותר על כל המספרים, להם חשוב הניצחון הזה. שתי הקבוצות נגיד, אבל ברור שאתה צודק, וכאן זה היה... הבית לא יכול להפסיד משחק קודם. פה טעות הגנתית ארז, כן? כן, כן, בוודאי שטעות הגנתית. פינקני ובוינטון לא מתקשרים, שניהם על בני. חד משמעית, שניהם פתאום עליו. בוינטון עכשיו, תחת לחץ של בני. עוד איבוד כדור. רוזנבוים, הם בהלם, הם לא עם הלחץ. ספייסינג לא טוב, רוזנבוים. בוינטון קשה לו מול הלחץ של גיל בני. זה עוד אחרי שהם דיברו על הדברים. אמרת קודם כמעט 16 נקודות למשחק בבאר שבע בעונה שעברה, אבל רק הגיע, עוד לא מרגיש בטוח עם הקבוצה הזו. יש שחקנים ארץ שיכולים לבוא לקבוצה ומיד להיות טובים, זה עניין של פשוט סוג של שחקן, ואל אמין הוא בכושר קליעה בחצי השני של המשחק הזה, בוא נגיד ככה. כן, שנינו יודעים את זה, חיפה לא יודעים שהוא יכול לקלוע. לא מבין, למה לא נכנסים לו לתוך כפייה, למה לא עושים לו חיים קשים? 10 אסיסטים כבר לבני, והוא נותן מחצית, כל המחצית השנייה הוא פשוט נהדר. היחסים קצת מגרד בראש, כי המשחק בורח לו. כמובן שעוד מוקדם ויש עוד הרבה זמן. אל אמין עם 22 נקודות, 4 מ-10 מה-3, אבל את הזריקות האחרונות הוא קלה. מזהה אלעד חסין שיש לו בעיה מול הלחץ של גיל בני, אז הוא מכניס את מויוביץ'. והנה לזה, הפועל חיפה ואלעד חסין חיכו שלשה מהפינה של גנט. מאוד טכני, ראינו אותו בשנה שעברה, משחק עם בקסטון בבאר שבע, גם בפנים, גם בחוץ, טכני מאוד, אבל הוא לא חי את המשחק כל הזמן. וזה מתחבר למה שאתה אומר. אל אמין בזון,
שלשה חמישית על הראש של גנט. זה מתחבר למה שאתה אומר. גם שחקנים שיכולים לעבור וידרשו את הכדור כל התקפה ויעשו מספרים, אבל עזוב, בואו לא נפריע לגלבוע עם ההצגה שלהם במחצית השנייה. בן מור על סובל, אלכס סובל. אין שום סיבה לעשות את העבירה הזאת, עבודת הגנה יותר טובה, אתה חצי גוף לפניו ואף אחד לא מוסר לו בכלל את הכדור שם. יאנג שקט הרבה זמן כבר אצל חיפה, נויוביץ' עכשיו עם הכדור. אי אפשר לשחק בכל כך הרבה כדורים, אי אפשר. הזמן של ה-24 נגמר, ושוב קרדיט לגיל בני על הלחץ שלו. צעדים שסימן אלעד ליבוביץ', נויוביץ'. בסוף זה הצעדים. כן. הכל היה ביחד, צעדים, 24, אבל נויוביץ' כדרר יותר מדי. תוצאת סיום אגב, נס ציונה מנצחת את קריית אתא 97-82. זה 53 נקודות חצי שנים ככה, כי היה 44, נכון, שוויון. נס ציונה מבחינתי היא לא קבוצה תחתית. נכון שהיה לה מכבי... רגע, בני עם השלשה, אז למרות שהכל הולך לו היום, זה עדיין לא נכנס, 0-4 היום. נס ציונה היו משחקים קשים. מכבי תל אביב, חולון, ירושלים. נכון שגם לאחרות פה היו, אבל הם קבוצה מאוד מעניינת. בשבילם זה ניצחון שני. נויוביץ' מכדרר, הוא קיבל מאיתנו כל כך הרבה מחמאות. אתה מגיע לליגה, אתה צריך לדעת מה מותר, מה אתה צריך לעשות קודם כל, לא מה מותר לך ומה אסור. הכל צריך לקרות קצת יותר מהר. אתה יודע, חצי חדירה ותוציא את הכדור לקריאייטורים. זה צריך להיות משולב גם בתוך מה שעושה בהתקפה. לא יודעת כמה הוא פיק אנד רולר או משהו שאתה כבר יכול לבנות עליו לרמה הזאת, אבל בחיפה בטוח יהיו שינויים. בפינה חופשי, וגור לוי חוטף גג מסובל, גג יפה. עכשיו לוי, והפינה, שם את השלשה, עוד אסיסט לגיל בני. הצגה שלו היום. אני אמרתי, הקריאה שלו סבירה, עוד מזה, משלו זה בנקר. 1-2 היום, ואמרנו שהוא נכנס עם נתון מטורף של 67%, וגנט לא מצליח לענות, ומי לוקח את הריבאונד? הבלגי. שמראה לא מעט, ארז, ון ויין. שחקן שיודע את המשחק. הוא שחק ברמות יותר גבוהות, עזוב, לא רק בגלל נבחרת, הוא שחק בספרד, הוא שווה יותר, אבל משהו אצלו, זה משהו אצלו. אני בחולון, אני זוכר בעונה הקודמת את איך אומרים, את הרשרושים של הקהל ואז אתה מדבר עם המאמן ועם השחקנים, הוא מצוין באימונים, אוהבים אותו, הוא טוב באימונים, הוא טוב לחדר הלבשה, הוא מבין את המשחק, ולא תמיד עם 4 זרים לידו, כן, זה קל לו, ודווקא תשים אותו במבנה קבוצה של אירופאים, בלגים וזה, אתה תקבל ממנו... בן 29, רשום כ-2.08, נראה חזק, ועכשיו נציה שם את השלשה גם, ונביין צריך להגיד, יש סך הכל 5 נקודות ערב במשחק הזה בליגה, ויש פה כבר 17 הפרש לגלבוע. הכדור והמשחק המהיר, אני הייתי בטוח שחיפה אחרי המחצית הראשונה מנוסה ומבינה מה צריך לעשות, אולי אלעד חסינה צריך לעלות בפתיחת החצי עם חמיר. אתה יודע שהמתגרש אני פלוס מינוס 10, אתה לא חוזר לגיימפליין המקורי, איך אמרת? 5 שפתח את המשחק, כן. צריכים להיות יותר גמישים, הנה הדקות של נויוביץ' גם קוצצו בויטון חוזר בחזרה, מה אנחנו עכשיו למגרש? 3 זרים, רוזנבוים ווורקמן. לפחות מהטיימאוט הם יוצאים עם שלושה. שרון אברהם לא יכול לתפוס את הראש שהוא מקבל שלושה. שחקנים מסתכלים עליו, הקהל מסתכל, צריך להביא פתרון לביגמן שפותח החוצה. אבל אתה מדבר על משהו אחר, אתה מדבר גם בתור מאמן, אתה לא מראה סימני
לפעמים ייאוש, כאילו לתפוס את הראש. שחקנים מסתכלים עליך, אתה לא יכול גם כל סל לתפוס את הראש, המשחק לא ייגמר. עיבוד, והנה גנט עכשיו הולך כל הדרך ללאפ, 5 נקודות מהירות. המשחק לא ייגמר 0-0, יהיו סלים, אתה לא יכול על כל סל לתפוס את הראש. 5 נקודות מהירות של גנט ושל חיפה, כבר ירד ל-12 הפרש, שאנחנו ב5 דקות עכשיו. זה חצי דקה שבן מורנח, וואו, ואותו אי אפשר לעצור בחצי הזה. איש אל אמין. בויטו נתן לו... ברבע הרביעי 11 נקודות. הסיפור איתו זה קודם כל למנוע ממנו את הכדור. אתה נותן לו לקבל את הכדור, אז... בויטון עם תשובה, יש לו תשובה. שלשה מול שלשה. חצי חדירה של קאמרון. 28 נקודות לאל אמין היום, סך הכל במשחק. 6 מ-12 מה-3, והוא היה על איזה 2 מ-9 או משהו כזה. טוב, 2 מ-9 לא הגיוני, אבל 2 מ-8. קלה את 4 האחרונות, אני חושב. כשבני עכשיו עם סל גדול... מה מאפיין את בני יותר חודר מאשר לוקח את הזריקות האלה מבחוץ. המון סבלנות עכשיו, זיטיישן, וחיכה להזדמנות, ואנשים זזו, והלך ודקר אותך בתוך הצבע. 8 נקודות, 13 אסיסטים, חתיכת הצגה התקפית שלו היום, וקמרון יאנג סוף סוף פעולה התקפית, כמעט משיג את האנד וואן. ון ויין... קיבל את ון ויין בחילוף, לקח אותו לסל, יצא בנז ון ויין, כי זה יכול להיות 3-point play. ומור נכנס במקום ון ויין, אתה רואה, רוב הזמן הוא משחק איתו, כמו שאתה אמרת, שהוא 4-5, אבל משחק איתו 5. מי על בן מור? כן. אנחנו אבל ליגה של נמוכים, בטח כן, אבל אתה מחפש, יש לך סנטר בבן מור, אבל לא יודעת כמה זה מתאים, כמו שאתה רואה למשל בבאר שבע, שארי גריפין, לעת זקנה הופך להיות יותר 5 מאשר 4, ואז הוא משחק עם ריי ספולדינג שהגיע מלואיוויל, ולא תמיד זה... משיג את הנקודות, אבל ראינו הפלוס מינוס 16. מינוס 16, כמעט כמו התוצאה של המשחק, אתה יודע. אתה תמיד משווה את זה, אבל בוא נגיד כרגע הוא באמת ביחס שלילי גם מול זה, כי הפער הוא 12 הפרש. מביא עם החדירה. צריך להוציא דווקא לנציה, פה בצד שמאל. עכשיו מור לא נגע בכדור, כי הוא היה בטוח שזה שלהם, ובגלל זה השחקנים מסמנים לעשות צ'אלנג'. הג'ינג'ית ביציאה, אתה יודע מי זו? לא, אתה יודע, אבל... ליזה כהן היקרה, ליזה כהן חפצי בעיקרה. תשמע, יש לך רשת של נשים, בטח שקשורים לכדורסל, ובטח שקשורים לעמקים. לא, אבל היא קשורה לכדורסל. כן, כן, בסדר. ליזה, כן. אשתו של יורם כהן, שהיה שחקן ענק יורם היה שחקן ענק בבטלפה של אז, ואמא ששני כהן, שהיה בנבחרת הקדטים, לויטה, שהעיקרה חובבת כדורסל, מגיעה לכל המשחקים. פה הכדור פוגע בגנט. לא בטוח. אני לא בטוח, אבל נראה ככה, לפי הזווית של הכדור, התנועה שלו, זה פשוט זווית שאני לא בטוח שרואים את המגע, אבל הכדור הולך לכיוון אחד ואז פתאום יוצא החוצה. השאלה אם השופטים יראו מספיק בזווית הזו. כן, אני חושב שזה פוגע בחלק האחורי של הגוף שלו ואולי של היד. והנה עוד זווית עכשיו. להביא. פה לנציה בצד שמאל, ויש קליעה פתוחה עם שני שחקנים בריבאונד התקפה, ועם פינה שהיא יכולה להחליט. אני הולכת לריבאונד התקפה או יורדת להגנה. הנה, בייחוד שגם באה עזרה כן, אז השופטים, צ'אלנג' מוצלח, השופטים משנים את ההחלטה, הכדור יהיה של גלבוע גליל. עכשיו נציה בדיוק שם שלשה, אז אתה עוד יותר צודק. אתה תמיד תרצה למצוא למישהו שהוא חופשי, אבל עוד יותר חשוב קלה. בני עם הכדור, חייב לזרוק.
נוגע בטבעת, ולכן הכל פה חוקי. וזה לביא עם התיקון, ריבאונד התקפה שלו, ואנחנו מדברים פה על 3 ישראלים בתרומה אדירה היום בגלבוע גליל. לביא, בני, אמסלם. אז אנחנו מצפים, אתה יודע, הם מקבלים את הבמה, גם שרון אברהמי ואנשי גלבוע רוצים את זה, אבל יציבות, כן, לבוא ולתת את זה, איך אומר שלמה ארצי, שבוע אחרי שבוע. בן מור נהדר עכשיו לאל אמין, שמוסר לגור לביא שלא קולע ובא לו להשתגע, אבל הוא ילך אל הקו. ואל אמין, אתה יודע, יכול להיות, לא יכול להיות, הוא היה יכול לסיים לבד, אבל אהבתי את ההחלטה שלו למסוש מה. אבא שלו היה רכז סקורר, אז הוא טומן שרוצה להיות פוינט גארד, סקורר. כן, אבל הוא סקורר. סקורר, וצריך להגיד שהוא עם 28 נקודות, היה לו לאפ, וגם ללוי היה צריך לסיים את זה באנד וואן, אבל הוא ייקח את זה גם. 13 נקודות, 7 ריבאונדים, עוד משחק נהדר לאוסף שיש לגור לביא העונה הזו. 2 אסיסטים, 2 חטיפות, 4 עיבודים, זה הצד השלילי, אבל אתה לוקח את זה. פלוס מינוס 19 אגב לגור לביא היום. הפועל חיפה סופגת 89 נקודות בחולון, בבית 100 נגד קריית אתא במשחק שהכניס אותה, אני לא נכנס למשחק עם נתניה שהם ניצחו בהערכה, כי זו באמת הערכה. ואז 90 ברמת גן, ואתה מגיע למשחק הזה בגלבוע ואתה חוטף גם 90. חכה, יש לנו פה עוד 90 at least. כן, זה יכול להגיע לאזור ה-100 גם. וורקמן, לא שמענו ממנו הרבה היום, זה צדיקה קשה. צעדים. ויש פה פאול. אגב, חלוקת דקות אצל שרון אברהמי, אנחנו מדברים כל היום על הדומיננטיות של החמישייה שלו. בן מור עם 32 דקות, גור לביא 31, כמעט 32, איש של אל אמין 36, וגיל בני 31. קודם כל יוצאים לפגרה, שינוחו בפגרה. זה must win, וחייבים את המשחק הזה, ואחרי שהם חטפו מעפולה בשבוע שעבר, אז אתה כל השבוע מחכה לראות איך אתה מגיב למשחק שכזה. גם ארז, עם כל הכבוד לפגרה, אין להם אירופה. אז המשחק הבא הוא... גם חבר'ה צעירים, תגיד, יכולים לשחק עוד שעה. 92-77, לחץ על גיל בני, שמצליח. אפשר להגיד שמצליח קמרון יאנג, אבל בסוף שם ירידה טובה להגנה של גור לביא. וזה עוד פעם. הופה. מקווה שיאנג בסדר, לא נראה טוב, כרגע כואב לו. לפחות הוא נעמד. ומתחיל להתאושש. אבל קרדיט גדול לגור לביא, איך שירד שם להגנה אחרי הלחץ שהיה על בני. חסרה שנייה. איש של אמין עכשיו עוזר להוביל את הכדור אחרי שראינו את שמירת הלחץ. אל אמין, מור, בני, שים אותה. לא נכנס. הכל מושלם היום במשחק שלו כמעט, חוץ מהשלשות. שים אותה, אתה מתכוון שים את הקליעה או שים את הכדור? זה זכר או נקבה? את הקליעה. התקפה יפה, גיל בני בחסם, רצה להביא את נויוביץ' לפיק אנד רול, אבל דרך בן מור הכדור עבר. אז גיל בני 0 מ-6 מה-3, ואמרנו, הוא נכנס למשחק עם 2 מ-15, אז זה נושא שהוא יצטרך... הוא יודע את זה, כן. הוא עובד על הקליעה. ולא לחשוב, יכול להיות שהוא חושב גם. אני יכול להגיד לך שבדרייבין היו הרבה משחקים שהוא נכנס וישר מרים את השלשה ומעשלים בדרייבין יותר קליטים מאשר בגנר. לא משנה, זה רול אחר. נכון. ולפעמים אתה נכנס לתקופה וזה כבר יושב לך בראש גם. תראה, הוא מרעננה, אני בטוח שאם הוא נוסע הביתה לשישי שבת, אז היום בערב, איך שאני מכיר אותו,
הוא זורק במגרש הפתוח ברעננה ואבא שלו מחזיר כדורים, ואני ראיתי את זה שם שעברתי בכביש לא אחת, הם יודעים על מה אני מדבר. אדיר, אדיר. ועוד פעם, לעשות את זה אחרי משחק מצוין שלו, זה בכלל טוב. לא, מוסר עבודה קיים שם. מוסר עבודה קיים שם. אני אומר, גם בצד המנטלי, התחושתי, אתה יודע, לעשות את זה אזורית לוחצת. במשחק טוב. הפרש גם חשוב. לך תדע איפה תיפגש, מה תיפגש. מורידים קצת שעון עכשיו בכל מקרה איש אלמין. האם יגיע ל-30 נקודות? התשובה היא חיובית, ארז. אז הוא לוקח את פינקני. מה פינקני עשה? פינקני חלש היום, שקט מאוד. 2 נקודות. 2 נקודות, 12 דקות, 4 ריבאונדים. אני שידרתי את לפני שבועיים בוויטה במכבי רמת גן, ודווקא הוא רק הגיע, הייתה תחושה שהוא גם בפנים, גם בחוץ, דפק 2 שלשות. זו לא הגנה, זו... זה ליווי. זה מעבר, זה אפילו לא ליווי במעבר חצייה. יפה לראות את החיבור של אלמין עם הקבוצה הזו. 31 נקודות. הנה אשתו של ארצי פרטי. לא היה לי ספק שאתה מכיר. אוהד את המסורה. על הגיל בני. בני לא נותן לוורקמן, ועכשיו נשרק לאווירה. רחוק מהסל. יצרת מגע, ניתקת מגע. אל תעשה את זה. מה אתה מבלבל במוח? על החיפה תשמע. 4 עבירות של גיל בני, 4 לאלמין, אבל בשלב הזה של המשחק זה כבר לא משנה כמעט. איזה סף שמירה של חיפה. אוקיי, זה קשור ליכולת, זה קשור קשה ולא מתאמנים ופצועים וזה עזב והזקות, נכון. תצטרכו להתמודד עם זה. אם גליל עליון התמודדו עם זה שנה שעברה, אף אחד לא יכול להעלים. פתחו רע מאוד את הרבע האחרון, וזה אחרי רבע שלישי לא טוב. זה כל המחצית הזו. בסיום המשחק אנחנו נשאל את אלעד חסין מה הוא ראה, מה קרה שם. שאלמין לוקח עוד שלושה ועוד קליעה, פשוט הצגה של, רציתי להגיד חליד אלמין, באמת כמעט אמרתי, של הבן של חליד אלמין. משני קולג'ים, בול סטייט ורוד איילנד. אמרתי לך, בשנה שעברה בוונסטריט בלטביה. היום יש שם מעט מאוד שחקנים שנשארים בקולג' אחד. היום הם עוברים שם חופשי. כשאני אומר היום זה כבר בשנים האחרונות. חגיגה, אמרת קודם 90, זהו זה, הם אוטוטו ב-100. מבוא ל-100, כן, הם הולכים עכשיו לקו, לוי, שמגיע לו להוסיף עוד נקודות לסטטיסטיקה שלו. תשמע, בממוצע עונתי שלו, 15 נקודות למשחק. 6 שלשות אלמין במחצית השנייה. 6. שאברהמי לא מוציא את כל השחקני החמישייה, כי אנחנו רואים עכשיו אלעד חסין מכניס את הצעירים. זה הפרש או ש... קודם כל הפרש, גם להחזיר ביטחון, הוא יעשה את זה עכשיו. גם הוא, אתה יודע, בהפרשי הסלים הכלליים, הוא גם חטף בשבוע שעבר חבילה שהוא צריך לקזז אותה. על הכדור והחגיגה של גלבוע גליל בגן נר כבר קורית. אלמין מוביל את זה מול הקהל. ניצחון גדול, ניצחון מוצדק, הגיבו יפה להפסד מול עפולה.